רינה, רינה, את שמעת שרות רות רות כאן ובליסי נכנסו לחדר משפחה? מה, לא שמעת? בואי אני אספר לך. בקיבוץ יש בנות בקמות, אך ישנה ננה נערה מתוקה. יש לה פר, יש לה פר, בפרצוף די חמוד, וגם פי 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 פיגור הדקה. יש לה פה, יש לה פה, יש לה פה לשל גוף, וכל שד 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 חן יתגאה בנורה. יש לה תא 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 טעם רב בספרות ושירה. למחשוף, יש לה זוג, יש לה זוג, זוג הורים נחמדים בתל נוף. מה חבל? יש לה רק חולשה אחת. היא מממה, מדבר קצת לאט. כן, היא ממש חמודה בלי שיעור, אך תמיד זה בחברה שפותחים בדיבור. אז קבלה מה שהוא, יש פתאום בקיצור מה לומר. אז היא פה פה, פה פותחת הפה, זה לוקה, זה לוקה, זה לוקח הרבה, להבין שאצלה בבבה, בבתה, אין סוכר. מה חבל? יש לה רק חולשה אחת. שרק שוק, שוק הדון ירפא את הבק. ואז בנצי הסכים לקחתה בלי מילה, לקחתה לחוכו לחופה ככלה. זה היה שוק הגון שהביא למרפא, ומאז לא סתמה את הפה, פה, פה, פה. ודיברה בצרורות, אך דווקא החתן הוא סבל בחופה, איזה שוק לא קטן. והתחיל משום כך למוחרת לדבר כל כך לאט.